נם, אתה מברך אותי. ברוכים אתם ובני משפחתם. תברך אותי עוד בבקשה. גם אני משתדל. רבינו הקדוש, באתי ידע לך, סדר לי את הראש, רבינו ים. פירקתי את הנשיקות. יאללה, טובה, אתה רוצה לברך אותי עוד? כן, נם. אתה רוצה או לא? יאללה, בוא. כן, נשיקה? הבנתי שלא. רק בלולו, שם בלולו! יאללה, בוא תברך אותי. הוא לקח את הכיפה! אתה שודד? כן! מה אתה עושה שם, לאה? זה נם. מה אתה מסריט את זה? תראה, תעוף, קדימה, תברך אותי, נם. בניה המכוער בין... תראו, הוא מדבר, לברך אותי.